חנה פלוגייזן. חנה פלוגייזן לבית אוף מיסטר הייתה נשואה והיו לה שלושה ילדים. לולה קרשקה וילד שלישי ששמו לא ידוע. המשפחה חיה בטרנוב ולחנה שהייתה תופרת עילית היה סלון. כולם נרצחו ביער זה. שלמה קונסטלר. שלמה נולד בטרנוב שבפולין בשנת 1930 למאיר ונטה. שלמה היה תלמיד. לפני המלחמה התגורר בקרקוב ובזמן המלחמה היה בדבורובה, טרנבוסקה. שלמה נרצח ביער זה בגיל 12. הדף העד מילה דודו יוסף אשהיים. רותי נולדה בטרנוב בשנת 1938, ביתם של משה וקרולה. רותי בת הארבע והוריה נרצחו ביער זה. בדף העד מילאה רגינה פייל במונטנבו, בדאו שבאורוגוואי. מרים מולר. מרים נולדה בטרנוב בשנת 1937 לרחלה לבית בירנבאום. מרים נרצחה ביער זה בגיל 5. בדף העד מילה בישראל בן דודה יוסף קור. ליאלי. וליאלי הצחקנית הרימה את ראשה. מי שופך עליה חול לדעת היא רוצה. פונה, אומרת ליאלי לגרמני מעל. היי, דוד, מדוע חול תשפוך לתוך עיניי בכלל? גאה בצחוק, דוד, פלז, ועוד הרבה לשפוך. אבוי לי, אוי לי על לאה ועל עיני הזו. שלושה עצים את זאת ראו, עצים זקופי קומות. עתה ינידו צמרותם על בור של עצמות. הובאו לכאן מתוך העיר זעתותים בני תום, והופשטו גופיפיהם עדי תכלית עירום. ובור חפור בשביל כולם, חיכה, מוכן זה כבר. ולאלה הקטנטנה לא מבינה שום דבר. לא שרף נוטף מן העצים. דם עלי כל בד, בניי שלי, יונים זקות, חיים אתם לעד. מי שיודע יכול להצטנות. שוב כמו מקיץ אל חלום, מתחמק מן האור, מגשש בין כתליי חזון. ערפילי כחלב, כשל חולה מאוכזר, המחווץ היא שונה. אל תבכה, אני בוכה בשבילך, אל תפנה. אני אצעד בשבילך, עד כלום, רגליי בחולי. עד אפול וגופי שבו למרגלות הנהר החור. שוב בימיה רחוקה כמו עוד מוות בזוי הנסתר בסמטה שממול מנותק ואסור כתבו על כתפיי, אם אותי תבקר, אל תבכה. אני בוכה בשבילך, אל תפנה. אני אצעד בשבילך, עד כלות, רגליי בחולי, עד אפול וגופי שבו, למרגלות הנהר. שרחק מן העץ אל הדרך עד אליך עד לאופק כבדמותך שאיץ אביק הדופק אל תפנה אל תבכה אל תכבה ואין עוד עיירה שמואל הסנדלר, בסינר אור, הביא מרצע, פטיש ומסמרים ובא. מנחם התוכן, מקומח כולו, הביא מרדת ושקי קמח רכים ובא. שלום יוסף, החיית היה,
משקפיו עבי זכוכיות. מחט וחוטים הביא ואף קרית סיכות ובא. ברכה, אישה טובה, והליכתה כבדה עליה. את ארבעת בניה זרזה ובנותיה תמכו בה ובאו. הרב משה חיים, רב העיירה, קשיש מלומד, סביבו עדת חסידים, ספרי הלכה בידם ובאו. מוישה, שמש בית הכנסת, היה צולע מעט, הביא את צרור המפתחות הענק ככל פעמונים מצלצל ובא. רבי שלום, הגביר החנות בחליפתו, הביא את מקל ההליכה המגולף, שזור חוטי הכסף ובא. רבי יצחק המלמד, חומש שמות בידו, הביא את ילדי החיידר, צון הקדושים ובא. יוסף ושמילקה, צורה ביילה ונחמה הכובסת באו. אברהם השוחט, אב הקרס, ינקל וטולי הקטן, וגם הם באו. שמשון הבטלן, דוד יצחק הבלגולה, וגם רבי חיים הפחמי באו. כולם באו כולם, ולפתע. אין צחוק ילדים בחדר, אין קוד לימוד בבית המדרש, אין צליפת שוט מעל סוסי העגלה, גם השקט בכניסת השבת כבר לא נשמע. רק מתח יריות אחד שמחק עיירה שלמה. קדיש, התקדל והתקדש מהר הבא, ועל מה דברי קירותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחה, וחי יחון ובימו יחון, וחי יד כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן, שיש מהר הבא מבורך לעולם ולמי עלמאיה, יתברך וישתבח ויתפח ויתרומם ויתנסה, ויתהדר ויתעלה ויתעלל, שמי דקודשה ברכו, לעלמה מן כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יש עלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. תהה נשמתם צרורה בצרור החיים. אמן. תודה. תם הכיף, תם הלב. לא, לא, לא. סליחה. היל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את כל הנשמות של ששת מיליוני היהודים אנשים, נשים, ילדים וילדות חללי השואה שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים ועוזריהם משאר העמים בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם אדוני ונחלתם בגן עדן תהה מנוחתם ויעמדו לגורלם
לקץ הימין ונאמר